אז הלכנו לראות את ספיידרמן מימד העכביש, ובתוך 5 דקות מתחילת הסרט כבר היינו לגמרי מאוהבים. תרשו לנו לחתוך לשורה התחתונה. לא רק שמדובר בסרט האנימציה הטוב של השנה, כנראה שמדובר בסרט הספיידרמן הטוב בכל הזמנים. כן? שמעתם נכון. אנחנו תשמח לראות אותו עוד פעם או פעמיים לפני שאנחנו באמת מחליטים אם הוא במקום ראשון, אבל הוא בטוח נמצא גבוה גבוה במעלה הרשימה. ספיידרמן ממד העכביש מספר את סיפורו של מיילס מוראלס, נער מבריק שנעקץ על ידי עכביש רדיו-אקטיבי, מקבל כוחות על ומחליט לנסות להיות ספיידרמן. אבל אחרי ניסוי מדעי של קינגפין שהשתבש, מיילס מגלה שהוא ממש לא הספיידרמן היחידי ביקום, וכדי לא להרוס לכם את הסרט לא נספר לכם יותר. הסיפור עצמו הוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר עמוק והרבה יותר מעניין ממה שתיארנו לכם כאן. מה אנחנו כן יכולים להגיד לכם על הסרט הזה? שהאנימציה שלו עוצרת נשימה. הבימוי מבריק, המדובבים עושים עבודה פשוט מדהימה. התסריט מושלם, מצחיק, מלא אקשן, סוחף, מרגש, מפתיע. באמת שכבר הרבה זמן לא נהנה כל כך בקולנוע, ואנחנו מתקשים לחשוב מי לא יהנה מהסרט הזה. הוא מתאים למעריצי ספיידרמן הכבדים שימצאו בסרט הזה אין ספור איסטר אקס קטנים לכל ההיסטוריה של ספיידי, גם לסתם אנשים שאוהבים אנימציה ואפילו למי שלא ראה סרט גיבורי על מעולם. הוא פשוט סרט טוב. וגם אם אתם מעוניינים לחלוק לסטנלי עוד כבוד אחד אחרון, ספיידרמן ממד העכביש עושה את זה בצורה מושלמת. ברצינות, היה לנו ממש קשה לעצור את הדמעות. לסיכום, אנחנו מרגישים שכל מילה נוספת תהיה מיותרת. זה די ברור שאנחנו ממליצים לכם על הסרט הזה מכל הלב. אז שימו לכם חולצה של ספיידי או אפילו קוספלי שלם, ורוצו לקולנוע לראות את אחד הסרטים המענים שראינו בשנת 2018. ציון סופי שלנו לספיידרמן ממד העכביש... לרוץ הקולנוע! שששש!